נציב יום להצלחת ההרצאה בטבריה. רוק קן בי, רוק קן בי. והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים לאפוד ולחושן. רש"י אומר, אמר רבי נתן, מה ראו נשיאים להתנדב בחנוכת המזבח תחילה, ובמלאכת המשכן לא התנדבו בתחילה? אלא כך אמרו נשיאים, התנדבו ציבור, ומה שמחסרים, אנו משלימים. כיוון שהשלימו ציבור את הכל, שנאמר והמלאכה הייתה דיים, אמרו נשיאים, מה עלינו לעשות? הביאו את אבני השוהם, וכך התנדבו בחנוכת המזבח תחילה, ולפי שנתעצלו מתחילה, נחסרה אות משמם, והנשיאים כתיב חסר יוד. אז כאילו כתוב, הנשאם. מזה אנחנו לומדים כמה גדול הפגם של עצלות. הנה הנשיאים אמרו דבר בטעם. התנדבו ציבור מה שהתנדבו, ומה שמחסרים, אנו משלימים אותו. ולא הייתה כוונתם להשתמט חס ושלום. אפילו אם הציבור היו משלמים חצי סכום בלבד, הם היו מוכנים לשלם את החצי הנותר. אבל בוחן לב וחוקר כליות, יודע שכל החשבון שלהם נבע מעצלות. בבחינת הקדוש ברוך הוא שהוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה, ונמצא אצלם חוט השערה של עצלות, שמזה נובע כל הסברות של אנו משלימים. כל זה שהם אמרו, ייתנו הציבור מה שיתנו ומה שיחסרו אנחנו נשלים, כל הטענות וכל הצידוקים וכל הסברות האלה, בעצם התחילו ונבעו מעצלות. במקום לקום ולהזדרז, לתת, כמו שכתוב בפרשה, ויצאו בני ישראל מלפני משה, אז כתוב שהם יצאו מהר. מהר, ויצאו מלפני משה. מה זה יצאו מלפני משה? לפני שמשה נתן להם רשות לצאת. יושבים אצל הרב, שומעים דרשה, לא קמים לפני שהוא נותן רשות. ככה דרך ארץ. והם יצאו מלפני שהוא ייתן להם רשות. למה? לרוץ, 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 להביא מהר נדבה. ועוד פירוש מביא אור החיים הקדוש. ולמה הם הזדרזו מאוד מאוד בני ישראל לצאת מהר מלפני משה? הם פחדו שמשה ירוץ מהר לאוהל להביא כסף, הוא ייתן את כל הכסף. ואז הם לא הספיקו לתת נדבה. אז הם יצאו מלפני משה, לפני שהוא, להקדים אותו. אבל הנשיאים, הם השתהו. הם השתהו. זאת אומרת, במלאכת המשכן, לא התנדבו בתחילה, רק עכשיו, בחנוכת המזבח, הם התנדבו. למה? כי הם כבר הבינו מהפעם הקודמת, מה קרה, מה היה עונשם? הקדוש ברוך הוא החסיר מהשם שלהם, הנשיאים, החסיר את האות יוד. כמו שבעפרון, החסיר לו את הוו וקרא לו עפרן. גם פה החסיר להם אות, שזה אות יוד משמו של הקדוש ברוך הוא, החסיר להם את זה. תכף נראה מה זה אומר. עכשיו, בדרך זאת מבאר המסילת ישרים בפרק ו' וזה לשונו. והוא אינו רואה שאין הטענות ההם והטעמים ההם נולדים לו מפני שיקול דעתו, אלא ממקור עצלותו הם נובעים. אשר בהיותה גוברת בו, מתה דעתו ושכלו אל הטענות האלה. הוא מה שאמר שלמה וצבח, חכם עצל בעיניו
משבעה משיבי טעם. ובכל זאת קיבלו עונש חמור שיחסר אותיות משמם בתורה הנצחית שלא תהיה מוחלפת. קיבלו כנס לעולם בעד על עצלות של דקה אחת. אז בואו נראה. המסילת ישרים אומר, אדם טוען טענות, והוא לא רואה שהטענות שהוא טוען, וכל הטעמים שהוא מסביר למה הוא טוען את הטענות, נולדים לו, הוא לא רואה שהם נולדים לו מפני שיקול דעתו, הוא חושב שהם משיקול דעתו, אבל הם בעצם ממקור עצלותו הם נובעים. זאת אומרת, אין הטענות משיקול הדעת ולכן הכרעה היא נכונה, אלא זה נראה כאילו שיקול דעת, אבל בעצם זה נובע מעצלות. למה? היות ועצלות גוברת עליו, אז אם אתה את דעתו ושכלו לטענות האלה, מה הוא יגיד? הוא צריך להגיד איזה טעם, למה הוא לא עושה, למה הוא לא עכשיו, למה לא. כאילו יש טענות מוצדקות, אבל בעצם זה נובע ממידה פחותה של עצלות. ועל זה אומר שלמה וצובח, חכם עצל בעיניו משבעה משבעי טעם. זאת אומרת, העצלן, הוא חושב שהוא חכם, כי יש לו שבעה טיעונים למה הוא עצל. אבל הוא לא אומר שהוא עצל. הוא מביא אותם למה הוא לא עצל. אבל הוא בעצם עצל. וכל הטיעונים האלה הם נובעים מן העצלות. בכל זאת, הם קיבלו עונש חמור, והשם חיסר להם אות משמם בתורה הנצחית, והתורה לא תהיה מוחלפת, אז זה לעולמים. וכנסו אותם על עצלות דקה מן הדקה, ואפשר שהעצלות הייתה דקה. כל שכן, כמה מסוכנת עצלות שהיא פשוטה וגדולה, שאדם אומר, לא, אני עייף. עייפות בעבודת השם זה מורה שאין יראת שמיים. עייפות מורה על חוסר יראת שמיים. אם יש יראת שמיים, אדם זריז במלאכת שמיים. אבל אם לא, זה מראה שאין יראת שמיים. אבל נשאלת השאלה, איפה מידה כנגד מידה? הם התעצלו מלהביא נדבה, אז מה המידה כנגד מידה שהורידו להם את היוד? על פי המסילת ישרים, אפשר לומר, בפרק יוד א' הוא אומר בעניין הגאווה, וזה לשונו. הנה ימצא גאה אחד, או ימצא גאה אחד שיחשוב בליבו שכיוון שהוא ראוי לתהילה, ככה הוא חושב שהוא ראוי לתהילה, והוא מיוחד במעלתו כפי מחשבתו, חכם בעיניו מה שנקרא, ראוי לו גם כן הוא חושב שיתנהג בדרך מיוחד בכבוד רב, בין בלכתו בין בשבתו, בין בקומו, בדיבורו ובכל מעשיו. לא ילך אלא בנחת, עקב בצד גודל. לאט לאט, מרוב חשיבות. לא ישב אלא פרקדן. הוא לא יושב ככה או ככה בהכנעה. מתרווח ביהורה, בגאווה, חשוב. לא ידבר עם הכל, אלא עם נכבדי עם.
פונים אליו, מדברים, הוא כמו דוקטור, לא עונה. ואם אתה לוחץ יותר מדי, אז הוא אומר, דבר עם האחות. הוא חשוב. וגם ביניהם לא ידבר אלא מאמרים קצרים, גם עם החשובים והנכבדים, שהוא החליט שרק איתם ראוי לו לדבר, הוא גם מדבר רק מילים קצרות. בכל דרכיו התנהג בכבדות גדולה, כאילו כל בשרו עופרת. זה אומר בעל מסילת ישרים, גאה, שחושב בליבו שהוא ראוי לתהילה, ולכן הוא מתנהג ככה בסלסול, כאילו הוא האדם הכי חשוב בעולם. זה בעניין הגאווה. לומדים מדבריו, שאדם יכול להתנהג כעצלן בכבדות, וזה בא לו ממידת הגאווה. ואפשר לומר, לזה רמזו חכמים שנתעצלו הנשיאים, אז התורה החסירה להם את האות יוד משמם. כשאתה מחסיר את האות יוד, מה נשאר? והן נשאם. זאת אומרת, רומז את התורה שזה נבע מהגאווה וההתנשאות. כל העצלות נבעה מההתנשאות. בעל גאווה לא ממהר. ואם אומרים לו לעשות משהו, אז הוא מתון מתון, הוא אומר רק רגע, תכף, עוד מעט, העיקר שזה לא יהיה בעקבות מה שביקשו ממנו, הוא יחליט מתי, ולכן הוא לוקח את הזמן שלו וכו'. זה נובע מגאווה, העצלות הזאת היא נובעת מגאווה. והם התגאו בזה ולא רצו לתת יחד עם הציבור, אלא פרשו מהם. זאת אומרת, הם חשובים. מה, הם ימהרו כמו כל העם? הם כל כך חשובים שמה בוער? אנחנו פה, אם יחסר, אנחנו נשלים. גם כמה שצריך, אנחנו נשלים. אין שום בעיה. גם זה גאווה. כי אם אתה אומר שאתה תשלים, וזה יכול להיות גם חצי מכל מה שכולם יתנו, אז זה מראה שאתה כאילו, אני לא נותן צדקות קלות וזה, אני, אם צריך, אני אתן, אין שום בעיה. והם אמרו, יתנו הציבור, ומה שמחסרין, אנו משלימים, התנהגו בעצלות, ולא קיימו בעצמם זריזין מקדימין למצוות. והתורה מרמזת שזה בא להם מגאווה, שגורמת לאדם שיתנהג בכבדות וכעופרת. עוד באור, למה הורידו להם את היוד? אז ידוע שאנחנו מתייחסים לאנשים בחשיבות, אז אנחנו מבטאים את שמם כמו שהוא, במלואו, בכבוד ובערכה. אבל לפי הביטוי איך שקוראים לאדם, לפי זה יודעים כמה כבוד רוחשים לאותו אדם. אדם חשוב ומכובד, לא מקצרים בשמו. אבל אחד שלא מכבדים אותו, אז מקצרים בשמו. נגיד אחד קוראים לו אביגדור, אבל אם הוא לא חשוב, קוראים לו ויגדור. אחד קוראים לו יוסף, קוראים לו יוסי. אחד קוראים לו יצחק, קוראים לו איציק. אחד קוראים לו דוד, קוראים לו דודי. אחד קוראים לו דניאל, קוראים לו דני, צעקני. אחד קוראים לו רון קובי, קוראים לו רוקן בי. אז את אומרת, בזה שהורידו להם אות, זה מזלזל בכבודם ובמעמדם. אז התורה הורידה להם אות,
זה מראה שהייחוס שלהם נפגם. אז זאת אומרת, זה מידה כנגד מידה, אתם זלזלתם במצווה, לא מיהרתם לעשות אותה בזריזות, אז גם האחרים לא יזדרזו להגיד את שמכם כראוי, ויקראו אותו ככה בחפיף דליל, והייתי אומר, ואתם תשלימו את היוד. אם יחסר לכם יוד, אתם תשלימו. יגידו לכם, סם, ואתם תגידו, הנשיאים. יגידו לכם, דודי, אתם תגידו, דוד. אתם תשלימו. כמו שרציתם להשלים את הכסף, אתם תשלימו את האות החסרה. רבי חנניו, ברגשי אומר, רוסו הקודש ברוך הוא זכות ישראל לפיקוך, הרבו לו עם תורו ומסוות, שנה אמור אדנו וסלמן סדגו יגדיל תורו ויאדיר.